בתלמוד תורה עץ חיים אנחנו שואפים להצמיח דור של תורה. לימוד התורה של הילדים הוא הדלק הרוחני של האומה כולה. הכל תלוי בשורשים, בגיל הצעיר, כשאתה נוטע נטייה בריאה, גדל עץ בריא. תלמידים של התלמוד תורה נוטים בהם נטייה בריאה בשורשים שלהם, מלאים במידות טובות, באהבת תורה, בשקיקת התורה. מי שרוצה באמת לתת עתיד טוב לעם ישראל, כאן בארץ ישראל, זה המקום שלו. בזכות הלימוד תורה כאן, גיליתי שהתורה היא הכוח שלי. תמיד נתנו לי מקום לבטא את עצמי. עם הכוחות האלה אני ממשיך הלאה. מקום שגידל אותי. כל יום חמישי בוגרים של תלמוד תורה באים לכאן למרכז תורני כלל ישראל, מארגנים את הקרטונים, מסתדרים, מתלהבים מהמצווה. השנה זכיתי לעלות עם התלמידים לכיתה ז' ואני רואה איך לימוד התורה פורץ גבולות. התלמידים מגיעים בשמחה, בהתלהבות, והמעגלים של התלמוד תורה פשוט משפיעים למרחקים. כשאתה יודע שיש תינוקות של בית רבן שיושבים ולומדים תורה, אנחנו מרגישים שיש נקודה של כוח, נקודה של עוצמה, נקודה של אור, שהיא הברכה של כל המלחמה שלנו. אנחנו פועלים יום-יום להגדיל את התורה. המעגלים גדלים, לימוד התורה גדל. אנחנו הולכים מחיל לחי. כדי שהאור הזה ימשיך לגדול ולהאיר, אנחנו צריכים אתכם. תצטרפו עכשיו ותהיו שותפים בזכות להגדיל תורה. כולנו שותפים, כולנו לוקחים חלק. כולנו שותפים, כולנו לוקחים חלק.